מה גרם לך להתחיל לחפור פה ביום המלח? בגלל שזה משהו כזה מיוחד. הנוף הזה שיש פה, אף אחד אף פעם לא עשה את זה. לא? ים המלח זה בריחה מהמרוץ. עוצרים את הכל, סוגרים רגע את הטלפון, הזמן לא זז. זמן ים המלח, בקצב של הרוח, בקצב של הסבים פה שזה זה. לשבת בשכשוכית עם האף מחוץ למים ולנשום. יש פה מלא ברום באוויר, וההשפעה שלו מרגיעה. כולנו רגועים כל הזמן. אנחנו נרד עכשיו לחוף, אנחנו נראה שיש כאן גם תושבים מקומיים שמתגוררים כאן לאורך השנה. זה חוף שכל אחד עושה בו מה שהוא רוצה. אנשים שהחליטו פשוט לעשות הפסקה, לברוח מהחברה, אנחנו נותנים להם מים, אוכל קצת כשיש לנו, בתמורה הם מרעיפים עלינו אהבה. מין ברחני חברה כאלה. הם שומרים לך על האוטו. הם גם שומרים על האוטו. היום אנחנו הולכים לחתור צפונה, לראות את הבולענים. מה זה שייט בעקבות הבולענים? שייט בעקבות הבולענים. אחת ושתיים. צפויות לנו הרפתקאות רציניות? לא, רגועות, הכל רגוע. פשוט להתיישב ולהתחיל לחתור. שמי און זביצקי, אני בן 51, גר ביישוב אלון, נשוי למיכל ואבא לארבעה ילדים. אני מוציא טיולים פה בים המלח. אסור להיות עם כלי שיט בים המלח, זה נחשב לשטח צבאי סגור. מעלינו שיש כאן את הצבא שמסתכל, אז איך אנחנו פה? אנחנו מתואמים. אנשים אומרים, כל הבולענים האלה, איזה מסוכן זה, אבל צריך גם להסתכל על הצד היפה של זה. בכל מקום בעולם תהליכים כאלה מתרחשים במשך אלפי שנים. פה זה מתרחש מהיום למחר. האדם גרם לך. אני בטוח שבסוף, השפריצו לי מים לעין. בשביל זה יש את השפריצרים. האדם גרם לזה, אבל האדם גם יתקן את זה. ייקח עוד כמה שנים, ימלאו פה בחזרה את העסק. עובדים על זה. להחזיק את הקייק, ואז לא שוקות הרגליים בתוך הבוץ. הופה, חבר'ה, לא לאבד סנדלים בבוץ. זה האוסטרלי, והוא כל היום מנקה את האזור. לא חושב שיש לו איזה שהם ניירות כלשהם. סופרמן ווונדר וומן, אז הכל יוצא איך לא יפה. איך ציירת סופרמן ווונדר וומן? בניו יורק, לפני שבאתי לארץ, בשנות ה-70. Yeah, all of them are gifts from different friends. Really? Yeah. That's cool. I'm traveling 1 year. Until I reach Thailand by road. You travel all the way from Barcelona to Thailand by road? Yeah. It's good. Slowly, slowly I'm going in direction to Egypt. הבוץ פה הוא הכי בריא. כמה שיותר מסריח, הוא פחות איכותי. הבוץ הטוב הוא זה השחור, שאין לו ריח בכלל. בואו נלך לראות את הבולענים. יעלו מלח מושלם. אפשר לשים בסלט. פה זה no man's land. No one's land. לא אחד לא בא לפה, אה? הגישה לפה מסוכנת. החיבור לטבע פה, בגלל שזה כזה דרמטי, זה מעצים. כל נקודת ירק זה חיים. המקום חי? חי מאוד. מדהים כמה שהוא חי. הברום שיש פה באטמוספירה הוא חומר מרגיע. זה טוב, הברום הזה. זה יופי.